לא מצא חן בעיניי בלשון המעטה, החוק לדר הקודם, הוא לא התאים את עצמו לתקופה שאנחנו חיים בה, ולא התאים עם הסוחרים. אני לקחתי את זה בצורה רצינית, אני וכל החברים במעטה שתקפו עם זה, שפר סופה, אלכס מנוביץ', נתנו לציורים בשטח, שמענו את הסוחרים. יש לציין שגם לפני כל חוק העדר, אנחנו הוועדה שהתנצלה, הגדרנו, זה אומר שהגדרנו את ההכנסות לעירייה בגין שלטים מ-5 מיליון שהיה אמור לגבות, והיו אמורים לגבות חברת מיגם ל-1.7 בגלל הסרת השלטים, שניתנה אפשרות לאנשים להסיר שלטים כדי שעד שנוכל לתקן את חוק העזר, ותהיה סבלני, אני נראה לתשובות אם יש. ולכן ההכנסות של העירייה קטנו, ולמעשה רק שתבינו, חוק העבר זה לא כדי ליצור הכנסות לעירייה, אלא כדי לעשות סדר בעיר, שלא יהיה שילוט בצורה אסורה או יותר מדי מוגזמת, מבחינת איכות סביבה וגם מבחינה אסתטית לעיר. יש לציין שבאמת כל בעלי העסקים, ונפגשתי עם הרבה, יש כאלה שפנו אליי, גם אורן, גם ג'בתא, כל מיני חברים מועצה אחרים שהיו להם בעיות, ובאמת השתדלנו לעזור לכולם כדי באמת למנוע את הבלגן שהיה, כי כן היה בלגן בפעם הקודמת. אני רק רוצה לחדד את זה, להביא את זה בצורת הפשט, ששונה מעילה רווח ממה שהציג את זה מבחינה משפטית, שזה אומר שינויים לטובה, זה אומר שכל המבואות שיהיו בבניינים משרדים וכל השלטים שהיו על הדלתות, אם הם יהיו בצורה אסתטית, והם יהיו בצורה אסתטית ומכובדת, שמכבד כמו כל קניון או כל מרכז משרד כזה או אחר, הם לא ישלמו כדי שכתב מבחינתי ומבחינת הוועדה בשיטה הכוונה. יש לציין שגם כל השלטים שהיה חלק ממנו, לצערי גבו, אם היה 2.10 גבו 3, זהו, מרוח הגידות, גובים לפי המטר, הרי כל מטר ועלה, הראשון מעלה, גובים לפי המידה. לגבי שילוט חדש, כל בעל עסק שיתקין שלט חדש, יזכה לשנתיים ללא תשלום, חידוש שלט, וגם עוד כסף, ורק כמעט העלות של 50% מהשלט. ואני חושב שהזדמנות.